מה הסוד להיות אדם משפיע? משפיע בקנה מידה אפילו בינלאומי. שפשוט תדבר, תעביר את המסר, והאנשים שמקשיבים לך פשוט יהיו מושפעים ממך. כל אחד יש לו משהו לתת. כל אחד יש לו מסר. כל אחד יש לו איזושהי ייחודיות. איך אני יכולה או יכול להעביר ולהשפיע על אנשים אחרים. הסוד נמצא בפרשת השבוע, פרשת תרומה. ישנם 3 כלים בבית המקדש שיש להם דבר משותף, ואף אולי מוזר. וזה נקרא בלשון התורה, מקשה אחת תעשנה. זאת אומרת, הכלים האלו שעוד מעט נפרט אותם, אי אפשר לעשות אותם מהדבקות. לעשות חלק ועוד חלק ולהדביק. צריכים לקחת גוש אחד ולפסל עבודה קשה, מעשה אומנות, מאוד מאוד קשה. ולייצר מתוך הכדור של זהב ומתוך הכדור של הכסף, להוציא כלי בלי שום חיבורים. מה הם 3 הדברים? הכרובים, המנורה והחצוצרות. 3 הדברים אלו נעשו מגוש אחד. המנורה והכרובים מזהב והחצוצרות מכסף. והשאלה היא, למה דווקא 3 הדברים האלו הקדוש ברוך הוא ציווה שנעשה אותם מקשה אחת? והייתי רוצה לשתף אתכם בסייעתא דשמיא עם איזה רעיון קטן אבל חזק. 3 הדברים האלו, הכוח שלהם הוא כוח השפעה אינסופית. ניקח את הקדושה, את השכינה ששורה בכרובים, בקודש הקודשים. זה לא רק היה שכינה שהייתה שורה בין הכרובים, זה היה מורגש, הקדושה הזאת, בכל העולם כולו. בן אדם שהיה, הכהן שהיה מדליק את המנורה בבית המקדש, זה לא מנורה, זה לא אור סביבתי נקודתי רק סביב הפתילה, זה מאיר. וכתוב שהאור שהיה בוקע מהמנורה הייתה מאירה את כל העולם כולו. והדבר השלישי, החצוצרות. מתי שמשה רבנו היה רוצה לקרוא לכל עם ישראל 600,000 איש, 60 ריבו, לאסוף אותם יחד, הוא היה פשוט תוקע ומריע וכולם היו מגיעים. 3 הדברים האלו, בעצם התוצאה היא עוצמה של אין סוף. דבר ענק. איך בן אדם יכול להגיע שגם הוא ישפיע בצורת אין סוף, שההשפעה שלו תהיה מאוד מאוד גדולה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לעבוד על המקום הזה שנקרא תפסל את עצמך. אולי אפילו מלשון פסול, מלשון ביטול של לשון התניא. כמה שאתה תעבוד על עצמך ואל תחשיב את עצמך, תבטל, לא לפחד לעשות את זה, הכוח והעוצמה שיהיה לך להשפיע על האחרים יהיה אין סוף. למה? כי מה שגורם לאנשים לא להיות מושפעים ממך זה כי הנוכחות שלך מאיימת, הנוכחות שלך חזקה מדי. אבל מתי שהאדם שעומד מולך לא מרגיש שאתה תופס עניין, אתה לא דמות מאיימת, אתה לא אוחז מעצמך, אף על עצמך, אתה לא כל כולך עסוק באגו שלך, אתה בן אדם שרואים עליך שאתה עובד ובוטש את עצמך, מה שאתה תוציא מהפה, מה שאתה תגיד, יהיה פשוט יחדור פנימה, לא רק לאדם, זה ייסע למרחקים. ככה זה עובד. ולכן אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים, לא בגלל הרטוריקה, לא בגלל כוח הדיבור שלו. פשוט בן אדם שיש בו יראת שמיים, פירושו של דבר, הוא לא העניין, הוא יודע לבטש את עצמו, הוא לא עושה מעצמו שהוא הנושא פה, אני לא הנושא. מה שאני אומר זה הנושא. ואדם שיודע לעבוד על עצמו, ולבטש את עצמו, לבטל את האגו שלו, זה אנשים שמה שהם אומרים, אנשים מקשיבים להם, יש להם יכולת ההשפעה. שבת שלום והרבה הצלחה.